מי כאן בעל הבית? ספרו לי. מי כאן בעל הבית? מי מנהל את העולם? מי? מה? מה הקדוש, רבותיי? יש לי תלמיד, קוראים לו עומר, הוא אברך בישיבה. פלא פלאות, בן פורת הסוף זה בעל תשובה, איזה כיף. לא להאמין, רבותיי, בחור כזה מתמיד. היה ברחוב, פתאום נכנס לישיבה. יום אחד אומר לי, רב, נכנס לכולל. אמרתי, איזה כולל? נכנס לישיבה, תלמד גמרא. אמרתי, פה לומדים טור, שולחן ערוך. אני נכנס, בן פורת הסוף, רבותיי, ראש מבריק, מבהיל. מבהיל, כל מבחן הוא מוציא לי 100. קורא את הטור כאילו הוא נולד בתוך כותלי הישיבה, זה מטורף. אתם יודעים מה הוא אמר לי היום בבוקר? הרב, יש לי חבר. אתה יודע מה זה יהודי? גוי, גוי. היה בכוונה ביום כיפור אוכל לידינו דברים שעושים רעש. היה שותה לידינו נס קפה וזה צוחק עלינו. אומר הרב, הוא מתקשר אליי ואומר לי, אומר, מה הרבנים אומרים על המצב? מה אכפת לך מה הרבנים אומרים? פתאום, לא, תשמע, זה מלחיץ. אני אתחיל לפחד. אמר לו, זו המטרה. שתתחיל לפחד. ותבין שאתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה פה. יש כאן על הבית. כזו שאנחנו מתחיל להראות לאנשים אחרים, אני פה. מה אתם חושבים? שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים? כן, סיפרתי לכם פעם למה זה דומה. יש אנשים שיש להם כלבים. מי שהיום רוצה להיות בן אדם נחשב צריך כלב. אם אין לך כלב אתה לא נחשב. אז יש להם כלבים, יש כלבים גדולים, כלבים קטנים, יש כלבי כיס. אז כמה שהכלב יותר גדול, אז הרצועה היא יותר מסיבית. אתה לא יכול לשים לכלב גדול, אני יודע מה, הרצועה של פינג'ר, הוא יעשה ככה וזה נקרא. אז יש כלבים גדולים, הם טענים, כמו רוטוויילרים, כמו אני יודע, אחרים. פעם היו דוברמנים, מי שזוכר. אלה כבר עבד עליהם קלח. פעם מי שהיה גבר, היה לו דוברמן. היום, אתה כמו שירו אותם. שבי שבועיים ראיתי דוברמן, אמרתי, וואו, טבח שמו לעד. צריך שחיינו, אחרי שנים שלא ראינו אותו. פעם היית רואה כלבים, יש כל מיני, זה מתחלף. מי שזוכר, פעם היה קוקר ספניאל, היית רואה אותם הרבה. כלבי בייגלה, היית רואה אותם הרבה. זה הנקניק, היית רואה, הוא התחיל פה והוא נגמר שם, אתה לא מבין, רגע, מי זה, זה הוא, שזה אח שלו, הם מתחברו ביחד, מה הולך כאן? פילי פלאות. ורבותיי, יש אנשים שיש להם פינצ'רים קטנים. אתה רואה אותו נובח, זה נראה כאילו יש לו בטריות. זה רעש בלי סוף. עכשיו, מי שיודע, אלה בדרך כלל הקווים הקטנים, בעל הבית יוצא איתם החוצה מהבית, אז יוצא איתם עם שרשרת. אז מי שמכיר, יש להם כזה ביד, כזה פלסטיק, ויש חוט, והכלב רץ קדימה. עכשיו, הבית רוצה שהוא ירגיש חופשי, מצד שני רוצה שיהיה מחובר אליו, שלא יברחנו לכביש, אז הוא משחרר לו חוט, והכלב... הוא נותן רייס, והחגורה משתחררת, והוא, אין לי בעל הבית, אין לי בעל הבית. מבסוט! פתאום בעל הבית קולט שהוא מתחיל להשתולל, הוא עושה שטויות, נותן לו לחיצה. יש לי בעל הבית, הוא פה. אבל אנחנו כמו פינצ'ר, משתוללים, רצים קדימה, רואה למשחרר חבל, פתאום אתה משתגע יותר, נותן לחיצה, הלו, אני פה, יכול להירגע? אתה רוצה להירגע או שאני ארגיע אותך?